טוב, אנחנו, הפרשה, פרשת וישלח, קוראים על יעקב אבינו, שהיה לו הרבה איסורים, הרבה קשיים. יעקב אבינו, שעוד נקרא בהמשך, לא, הביטוי איך שיעקב אומר לפרעה, רעים, מעט ורעים ימי שני חיי. כן, לא פשוט, יעקב אבינו עובר הרבה איסורים, הרבה איסורים עובר יעקב. וישראל זה השם, כי שריתם אלוהים ונשים ותוכל. עם ישראל בגלות זה מבחינת יעקב, שהכל נעשה בצער, בכאב. וכשעם ישראל חוזר לארצו, השם ישראל שב לתחייה, עם ישראל קם לתחייה. במשך הגלות היהודים היו ככה מושפלים, חופים, תנת הקושי של לא נעים לאמר יעקב. כשעם ישראל שב לארצו, ישראל מתעורר, החיות, העוצמה, הניצחון, הכוח. והכוח הזה הוא צריך להיות מחובר עם הקדוש ברוך הוא. הייתה איזו התעוררות בקום המדינה ולפני, שהכוח הזה התעורר מעצם נשמות ישראל, מעצם הגאולה, ולכן זה התעורר כל כך עוצמתי שגם אם האנשים לא שמעו תורה ומצוות, הכוח הזה היה חי בהם. מההתעוררות שנשמת ישראל לשוב למקום הקודש. אבל כבר שם ישראל שוכן בארצו, עם האל, עם ה... כן, עם... יש ניתוק בין עם ישראל הקדוש ברוך הוא, עם השם ישראל, לא במקום עצמתו, עם השכינה, אז הכוח הזה נופל, וכביכול בתוך הארץ נופלים מבחינת יעקב למסכנות. יש לך כוח, יש לך משטרה, יש לך צבא, אתה לא מצליח, אין לך ידיים, כן? דקה? אין לך כוח לפעול, לעשות עצמות, כי אתה לא מחובר לקדוש ברוך הוא. ואנחנו כאן מתחברים לקדוש ברוך הוא, וככל שנתקרב ונתחבר למקום הקדוש הזה, אנחנו נקבל את העוז ואת העצומות לקיים, גרש בנעמה הזאת, להשיב שכינה בארץ. כמה שכינה מאפרה וחני. וזה פירוש הפסוק, ברוך השם אלוקי ישראל.